במגילת אסתר יש בעיה מובנית. סך הכל קשה מאוד לעניין את הציבור במגילה ארוכה כזאת, שכולנו יודעים את הסוף. אז בגיל מסוים אנחנו עדיין במתח, מתי שמענו, כמה עוד יריות נשארו. רובנו, לצערנו, אנחנו אחרי הגיל הזה. מה אפשר להגיד במילה הזאת שאנחנו לא מכירים? אז ננסה ככה, בכל אופן, לרמה מסוימת של מתח לנסות להביא אתכם. בכל זאת, נראה. אז נתחיל אולי בכמה וכמה הערות, כמה שאלות. בפרק זין, לקראת סוף הסיפור, אסתר סוף סוף מגלה את מה שהיא באמת רוצה לאחשוורוש, ומספר לו איש צר ואויב, המן הרע הזה. ואז יותר מזה, אחשוורוש מגיע, הוא לא כועס, אומר שם מגינת הביתה, מבית משתי היין, והמן נופל על הביתה אשר אסתר עליה, ויאמר המלך הרע מכבוש את המלכה עם איתו בית. הדבר יצא מפי המלך ופני המן חפוף. כלומר, פה ברור שהעסק נגמר. אסתר גילתה ואחשוורוש הולך איתה, ולא רק זה, הוא נכנס ועוד מוצא את המן נופל על המיטה אשר אסתר עליה, והוא אומר במפורש. זה ככל הנראה לא היה נראה שהוא בדיוק נתקל שם במשהו ובדיוק נפל. זה היה נראה בצורה שאחשוורוש פירש את זה כפי שהוא אומר. הגם לכבוש את המלכה הביא בבית. ולגמרי ברור שפה זהו. המתח התפוגג, נגמר הסיפור. סוד פסוק. אבל פה עסק נתקע משום מה. ואז ויאמר חרבונה אחד מהסריסים לפני המלך, גם מני העץ, אשר עשה המן למרדכי, אשר דוקטור על המלך, ועוד בית המן, גבוה 50 אמה. ויאמר המלך תלו עליו. וואו, איזה חידוש. מה היינו עושים בלי חרבונה? הרושם הוא שהמלך עומד באמת חסר אונים. אין לו ספק, הוא רוצה להרוג את המן. אבל הוא בחיים לא עשה דברים נוראים כאלה. חסיד אומות העולם שכמותו, שמן הסתם לא נגע בזבוב מימיו, לא יודע איך עושים דבר כזה. להרוג בן אדם, קשה לו עם זה. איך עושים את זה? אפילו מבחינה טכנית. אומר לו חרבונה, יש עץ גבוה. אומר לו, אמן, נו, אחשוורוש, כן, ומה זה? אומר, תתלה אותו עליו. אומר, נו, ואז, הוא ימות, ימות, בדוק, בדוק. משתי תספר לו. ואומר לו, אחשוורוש, יש אחריות? אומר חרבונה, יש, עליי. ויאמר המלך, תלו עליו. איזה יופי. וזכה חרבונה, שאנחנו לדורות שרים, וגם, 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 וגם חרבונה זכור לטוב. אני כבר לא מדבר על זה שבדרך כלל הוא נראה כאיזה מין משטאפ שטינקר בלעז. ככה, הפעם הוא השתנקר לכיוון הנכון. בטח כשהוא היה בכיתה ב' הוא תמיד היה בכיוון הלא נכון. נו ניחא, בסוף זה יצא לטובתנו. אבל מה היה צריך אותו בכלל? מה הוא מוסיף פה בסיפור? זו שאלה שצריך להבין אותה. אז זאת לא הפעם היחידה. אני קורא בפרקל, ויצא המן ביום ההוא שמח בטוב לב, ולראות המן את מרדכי ישר המלך, ולא קם ולא זם ממנו, וימלא המן המרדכי חיימה. ויתבק המן, ויתבול ביתו, וישלח לביתו עבר, וזרע ששתו, ויספר להם המן. אגב, יש אפשר פה אולי לדייק, ויבא את אוהביו, ואת זרע ששתו. זאת אומרת,
ייעוץ זוגי לא היה מזיק פה לחבר'ה, יש אוהביו ויש זרע של אשתו, טוב, יכול להיות שאני סתם נתפס בקטנות, והיא ספר לה ממן את כבוד אושרו ורוב בניו, את כל אשר גדלו המלך, ואת אשר נשאו על השרים ועבדי המלך, ואומר, אמן אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך ולמשתה אשר עשה תקים אותי, וגם למחר אני קראו להם. וכל זה איננו שובה לי, בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי הלודי כזה יושב בשער המלך. מה אני עושה? פשוט נורא, משבית השמחות הזה. כל מה שיש לי, כל זה לא שווה לי שום דבר, אני רואה את מרדכי, מה עושים? עומד עוזר שאשתו, עצה מדהימה, מקורית, חכמה. ותאמר לו עוזר שאשתו, כל אוהביו, יעשו עץ גבוה 50 אמה. ובבוקר אמור למלך, ויגידו את מרדכי אליו, ובואי מלך אל המשתה שמח. אומר לו זרש, עץ, מה עץ? עץ גבוה, מה? ואפשר לתלות אותו על העץ. אומר המן, וואו, שעשני כרצונו. איזו אישה, אשת חי, נותרת בעלה. איך חשבת על זה? איזה רעיון גאוני. והוא כל כך מתפעל, כל כך שמח. הוא יבקש מהמלך לעשות עץ, לתלות את המן. מלך אחשוורוש, נגיד שהוא לא יתמצא בצדדים הטכניים הללו, נגיד, הוא לא מתעסק בזוטות הללו, אז הוא לא יודע מה עושים, אבל המן, הוא לא יודע מה עושים, מה זה יכול להיות? ברחבי פרס ומדי, היו תלויים לא רק כרזות בחוצות, כן, אנשים נתלו שם על ימין ועל שמאל. גם שם הייתה עונת בחירות, כמה זה מפלגה, מפלגת הבלתי תלויים. זה לא יכול להיות. מה שיפור... ושתי תספר להם. אוקיי. אגב, לא כתוב את זה, ושתי. אז זה דבר מוזר מאוד. המן כל כך כועס על מרדכי. הוא הולך להרוג עם שלם. ונוציא גזרות, וטבעת המלך, הכל, הכל, הכל הוא יודע להרגל. ופתאום, כשהוא רואה את מרדכי מול העיניים, הוא לא יודע מה לעשות. אומר לו עוזר שאתה יכול לתלות אותו על העץ, ואומר המן, יפה מאוד, אחלה רעיון, אני קונה אותה. אבל משהו כמובן, משהו מתפספס כאן. משהו לא הולך. בהבנה הזאת, וחסר עוד כאן משהו. אז יש לנו קושי גדול, כי ככל הנראה, יש משהו שמעכב את המן מלעשות את הדבר הזה. הרי המן ודאי לא הטיפש, וזה לא מה שזרש קידשאל. הוא יכול היה לחשוב על זה לבד, שאפשר לקלוט את מרדכי. ואם איזושהי סיבה, המן חשב שזה כנראה לא הולך, או יש בזה איזושהי בעיה, אז מה השתנה? אז הוא אומר, את עוזר שתקלה אותו, הוא אומר, נכון. מה זה נכון? אז מה חשבת עד עכשיו? למה היית זקוק להיצעה הזאת של זרש? זה כמובן מצטרף לאותה שאלה על המשברות של חרבונה, ודבר שצריך לראות. ככה, לא לצאת ידי חובת קריאת המגילה עכשיו, אז אנחנו הולכים למפרע, ככה לא לצאת ידי חובה. בפרק ד', מרדכי ידע את כל אשר נעשה, וקם מרדכי את בגדיו, הלבה שק ואפר, ומצא בתוך העיר, ויזעק זקן גדולה ומורה. ויכול לפני שער המלך, אין עוד שער המלך בגוסה, בכל מדינה ומדינה, כמו שער המלך הזו מגיע, אבל גדול, צור, בכי, נצחק כידו. ותבוא הנערות אסתר וסלסיה, ויגידו לה, ותתחלחה למלכה מאוד, אוי ואבוי, ותשאר בגדים להגיד שמור לך. מה היא שומעת? אוי ואבוי, הבגדים החדשים, נקראו לו הבגדים, אז היא שולחת להגיש אותו בגדים. זאת הבעיה? זה מה שהיא שומעת? זה מה שמספרות לה נערותיה?
ותקרא אסתר לאתך, מסלסי הלב אשר היו לפניה, וצווה למרדכי, דעת מה זה בא למה זה. ויצא אתך למרדכי לחום בעיר, אשר יפושע המלך. ויגיד למרדכי כל אשר קרה, פרשת הכסף וכולי. ולהגיד לה. ויבוא אתך, ויגיד לאסתר, ויגיד למרדכי, ותאמר אסתר לאתך, וצווה למרדכי. מה הולך כאן? מה אתך תקוע כאן? אסתר אומרת לאתך שגיד למרדכי, מרדכי אומר לאתך שגיד לאסתר. ואכן, אתך הולך ואומר לאסתר אשר מרדכי וחוזר לה. מה זה עזרת החבר הטלפוני הזה? מה זה משנה בדיוק? בסדר. מרדכי מודיע לאסתר, ואסתר משיבה לו. למה הדגש הגדול הזה על כל הטלפון השבוע הזה שעובר כאן ביניהם, דרך התח? מה זה נותן? מה זה מוסיף? הפסוק שקראתי אותו קודם. בכל מדינה ומדינה, מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, אבל גדול ליהודים, וצום ובכי ומספה, שק ואפר בצד ערבים. מצב הקשה הזה, ואני שואל שאלה פשוטה, כהכנה רק, מי המשנה למלך, בזמן שהפסוקים הללו מתארים, בכל מקום ופה, שבכל מדינה ומדינה, שדבר המלך ומדינה, אבל גדול ליהודים, כן? מי המשנה למלך? כמובן, אמן, זה מה שכולם חושבים, וזה לא נכון. זה לא נכון. זאת אומרת, התשובה הזאת היא נכונה חלקית מאוד. סדר הזמנים במגילה לפעמים מבלבל אותנו. אנחנו צריכים לדעת לעשות סדר בסדר הזמנים של המגילה. המן מפיל גורל. מתי הוא מפיל את הגורל הזה? מתי הוא עושה את הדבר הזה? מתי ב... זה כתוב, מתי בניסן, נכון, כך כתוב בפרק ג' בפסוק ז', בחודש הראשון, בחודש ניסן, בשנת 12 ימי המשברו, שפיל פור הוא הגורל. אז בי' ג' בניסן, המן מפיל את הגורל, מתי יצא יום להרוג את היהודים, מתי הוא נופל? הוא נופל על אדר, כלומר הוא נופל לו בעוד שנה. אז זה קורה בי' ג' ביום הזה, ביום המן הרך השברות, שלום אחד וכולי, וכותבים, יצאו הגזרות הראשונות, ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון, ב-13 יום, בו י"ג בניסן, ויכתב בו כל אשר ציווה, המן אלך אשר בני המלך בלפחות וכולי. יצאו ה... ועכשיו הרצים יוצאים, שואר ספרים, כולם יוצאים בכל מקום, לדעת שמאז שב-13 לחודש 12 לחודש אדר, אז זה היום הזה שיהרגו את היהודים ושללם לבוז. זה בי"ג בניסן. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, ומודיע הודעה לאסתר. ומה אסתר מחליטה? מה אסתר מודיעה? צום שלושת ימים. מתחיל צום שלושת ימים. י"ג, י"ד, ט"ו. ואז בט"ו בניסן, פסח, המשתה הראשון. למחרת היא מבקשת שיבוא גם למשתה השני, בט"ז בניסן. בו ביום, בט"ז בניסן, המן נקלע על עץ. בט"ז בניסן. אז הוא נקלע. פה כפי שכתוב בספר יהושע, ט"ז בניסן, וימות המן, וישבות המן, למחרת. כן, יש קשר לא לעמוד עליו כרגע. אז ט"ז בניסן, היום הראשון של חול המועד, זה היורצייט של המן. מי שרוצה, תחנון לא אומרים בכל מקרה, כי כן, חול המועד, אבל מי שרוצה משניות וכולי, סך הכל זה לא שם ארוך. תראו לכם שמי שהיו צריכים להגיד על המשניות זה ארתרשסטה, זה היה קצת יותר ארוך. המן זה נשתפר. בסדר. אז תוך 4 ימים הסיפור של המן נגמר. ו... מה שקורה כאן, קורה דבר מדהים, שאנחנו לא שמים לב אליו. הסיפור של המגילה לחלוטין לא הסתיים. ממש לא. זה סיפור שקרה מספר ימים מצומצם, בניסן, בפסח, אבל הגזרה לא בוטלה. ותוסף אסתר, אחרי שכבר ממנים, היא ממנה כבר את מרדכי, שרית את מרדכי על בית המן. כי הגידה אסתר, מה עולה? שמים את מרדכי, הוא כבר המשנה למלך.
ואז מופיע הפסוק שבטעות, אני חושב, אנחנו שרים אותו בשמחה רבה, בתוסף אסתר. אז הפסוק הזה הוא פסוק עצוב מאוד, כן, אם נקרא אותו. אני מזכיר שהפסוק הזה נאמר הרבה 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 אחרי שהמן כבר מתנדנד. מתנדנד סופית, אני מתכוון. פרק ח', ויאמר נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה בבית המן, צורה ליהודים, מורחה בא לפני המלך, ועשה המלך טבעת אשר ידי מהמן הייתה למרדכי, ותעשה אסתר את מרדכי על בית המן. הוא כבר, מרדכי המשנה למלך, ותוסף אסתר ואתה בבני המלך, ותיבוא לפני רגליו, ותתחל עם לו, להביא את רעת המן להגיד את מושתו שחשב על היהודי. ויושת המלך לאסתר ברוב חסדו את שרביט הזהב, ותק אסתר ותבוא לפני המלך, ותאמר אל המלך, טוב, מצאתי חן לפניו, יקשר את הבית בני המלך, וטובה אני ב... נתניהו לא התחמם ככה, לתת לו לנאום, אנחנו מתחרים עכשיו באותה שעה. מה קרה? כבר הכל נגמר. לא, שום דבר לא נגמר. ומה נותן חסיד אומות העולם הזה בסופו של דבר? הוא לא מבטל חלילה. תקנות חכמים לא מבטלים ככה על נקלה. כל מה שהוא נותן זה מה? רשות. ליהודים רשות להיקהל ולעמוד על נפש... באמת יפה. במקום שהם יעמדו ידיים קשורות מאחורי הגב, ועם צוואר מושט קדימה ולברך על השחיטה, מותר להם להתגונן. כשהוא מבין בדיוק מה יקרה, מי ינצח את מי, ככה הוא חושב. זה אחרי תחנונים ארוכים של אסתר. ואז יוצאים השליחים בפעם השנייה. מתי זה קורה? נראה, כן, עוד 66 ימים. וקראו סופרי המלך בחודש ה-33 ו-20 יום. בו, בכף ג' בסיוון. ויקרא ככל אשר ציפה מרדכי. כלומר, בעצם 70 יום הייתה הגזרה מתוחה מ... האגרות הראשונות לאגרות השניות. מתוך ה-70 יום הללו, רק 4 ימים זכינו עדיין ליהנות מחברתו של המן. ולאחר מכן הוא התעדה. עדיין הרצים מסתובבים ומעבירים, ובכל מקום שמגיע דבר המלך, אבל גדול, צום ובכי, סק ואבל הוצא לרבים, מה שמתואר, זה כשכבר מרדכי כבר המשנה למלך. ולאחר 70 יום, או אז בסך הכל מה שקורה, שהיהודים יכולים להתכונן ליום הזה. ואיזה מתח יש בכל השנה הזאת. ואכן מה שקורה באדר, מגיעות המלחמות. יש כל מיני אנשים שמרגישים רע עם הסיפור הזה של פורי, לא הרבה אנשים, אבל איך הורגים חג כזה, ככה, על טבח המוני של אזרחים חפים מפשע? אז זה רחוק מאוד מלהיות כך. אבל האמת היא שהם עשו כמעשה ששת הימים. ונפוך הוא אשר ישלטו היהודים, הם הם שונאיהם, הם לא חיכו להתגונן, הם קמו השונאיהם. זה לא משהו. זה מה שכתוב, ונפוך אשר ישלטו. אשר ישלטו, לא כתוב שהם פתחו במלחמה. לא, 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 לא. לא. הציבור בשושן, ברחבי פרס ומדי, המתין בחיכה מאוד ליום הזה לצאת ו... וכמלחמת הגנה, אז היכו היהודים בסונם, ונהפוכו, שלטו היהודים באויבים. אז בעצם הסיפור של המן, בתוך הסיפור, הוא סיפור בתוך סיפור. וצריך להבין בעצם את המשמעות שלו בתוך הסיפור היותר גדול. תראו, הסיפור היותר גדול, הרקע ההיסטורי של הסיפור, הוא מאוד מסובך. הוא מאוד מסובך. זאת אומרת, תראו, כולם יודעים שכל המגילה הזאת מאוד חריגה ברוח של הספר שהופיע בתנ״ך, די שהופיע, כן, הקדוש ברוך הוא כמובן, ועוד כמה דברים מאוד מרכזיים בסיפור של התנ״ך כולו. מה הוא עושה שם? הוא באמת, אלמלא מה שכתוב בפרק י' סוף המגילה, שככה לא כך מובן מה רוצים מאיתנו שם. ויעש המלך אחשוורוש מס על הארץ ויהי הים וכל מעשה תוקפו וגבורת פרשת גדולת מרדכי. הלא הם כתובים מסת ודברי הימים למלכי מדי ופרס, מה זה מעניין אותנו? זה הרי לא לימודי הליבה שלנו. אלא הפסוקים הללו באים לומר, לקחת את המגילה הזאת שנראית כל כך כל כך לא אמיתית ולהבריג אותה לתוך ההיסטוריה, ולומר זה סיפור אמיתי. זה סיפור אמיתי מאוד. סיפור אמיתי שמופיע בזווית ראייה מאוד מאוד מעניינת.
מאוד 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 מלגלגת על המלכות של המלך הזה, וכל המחלוקת האם אחשוורוש היה מלך חכם או מלך טיפש, אין ספק ששני הדברים היו ביחד. אחשוורוש שולט פה על ממלכה אדירה, על אימפריה אדירה, 127 מדינות, אנחנו גם יודעים, ממלכה בעוצמה רבה. אדם שמנהל ממלכה אדירה שכזאת, הוא לא יכול להיות לחלוטין טיפש, הוא יכול להיות עקשן, להתנהל בחוסר היגיון מסוים, תפתחו את החדשות, אבל בכל אופן, הוא לא יכול להיות טיפש גמור. ואף על פי כן, ההצגה של הדברים היא הצגה מאוד מאוד מוזרה. ואם ניקח למשל את סיפור הפתיחה, אז עושים שם משתה בשושן, כמה זה נושא שם אתה בעבותו את עושר במערכותו, דרדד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 
לעשות משתה חצי שנה, זה לא סביר. לא יוני, כמה אפשר גפילטע פיש? עוד קיגל, חצי שנה. אופה, זה לא... זה נשמע לא ריאלי. ואחר כך עוד עשו שבע ברכות בשושן הבירה. לא תאים האלה, עוד ככה מקורבים. משהו קטן של שבוע. אז זה כמובן לא סביר כל כך, אבל זה כתוב. אנחנו מחפשים פה דמויות עם עוצמה, ומי שמכחל לנו כאן בסיפור הזה, זה סריס אנשים, שאז גז, והגאי, וככה. זה החבר'ה שהם מכחבים פה. בוא נקרוא פסוק, פסוק, נקריא אותו. שימו לי, פסוק שלומדים ממנו הרבה מאוד דברים. ובהגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש. מקץ היות לה כדת הנשים 12 חודש. כי כן ילוי בין ארוכיהם. 6 חודשים בשבן עמו, ו6 חודשים בבשמים, ובתרוקי הנשים. טוב, מה נאמר כאן? זה תופס נפח של שליש מעשרת הדיברות בעצם כמעט. מה נאמר כאן? כמה חודשים היא תובלת בשבן הזה וכמה בשבן הזה? 6 בשבן עמו, 6 בשבן בבשמים, ביי רבי ירמיה. 5 בשבן עמו ו7 בבשמים, אפשר או אי אפשר? אם תרצה לומר כן, אז... מה זה הדבר הזה? זה מה שמתאר לנו, זה תנ"ך. כמה אפשר לרדת נמוך מתחת לגובה העיניים? מה זה הדבר הזה? אחת השאלות ההיסטוריות הגדולות היא באמת לתארך ולמצוא מי זה אחשוורוש הזה? מי זה המלך אחשוורוש? ויש בדבר הזה מבוכה גדולה ואנחנו קוראים, יש גם מחלוקת, ביטוי לא מוצלח, אבל בין רוב ההיסטוריונים, חכמי האומות, לבין המסורת שמופיעה בחז"ל שוב ושוב, ורבים על נקלה דחו את חז"ל רק מתוקף האמירה, אני חושב שהיא מאוד לא אחראית ולא נכונה, שחז"ל לא היו היסטוריונים או לא התעסקו בהיסטוריה. משפט שאני לא מוכן להתחיל לקבל אותו לא לרגע, מה, בגלל זה הם אמרו שטויות חלילה? לא. ממש לא. עסקו בזה רבות ובשנים האחרונות יש להם כיוונים חדשים קצת בין ההיסטוריונים שמתחיל להתיישר עם חז"ל, בסוף הם יגיעו. אבל איך שלא יהיה, זה סיפור באמת מעניין, איפה הוא בדיוק הוא משתבץ, וזה נושא מאוד ארוך. ואני אברח מהסיפור הקונקרטי ואנסה לתאר אולי את הכיוון המסתבר שיכול כאן להוביל לעניין הזה. המלך אחשוורוש, בשנת 3 של מלכותו כאן, נמצא בהכנות. בהכנות למלחמה, במלחמה גדולה ועצומה. ככל הנראה מדובר במלחמה מול האימפריה שעכשיו מתעוררת ומתחילה לעלות, וזו האימפריה היוונית. ויש כאן הכנות לקרב הזה, ככל הנראה הקרב, קרב סלמיס. שוב, כל מה שאני אומר זה לא כך הוגן, כי אני לא מאושש שום דבר, אבל לא חשוב כרגע, זה לא בדיוק הנושא. זו מלחמת עולם. מלחמת עולם גדולה מאוד, ולמלחמה הזאת צריך להתכונן, ולהתכונן טוב. וכמה חודשים זמן נורמלי והגיוני להתכונן. יש לו הרבה מאוד ממלכות שתחת חסותו, והוא צריך את כולם לקחת ולתכנן איתם ביחד, וזה מה שעושים כאן
ב-180 יום עליו. ולכן זה מה שגם כתוב, כן, בהראותו את עושר במלכותו, את גבי תפארת גדולתו, אבל למי? לכל שריו ועבדיו חיל פרס ומדי. יש שם את הגנרלים שבהם יושבים ודנים. אלא שביום ככל הנראה היו כל הדיונים החשובים והטקטיקות והאסטרטגיות וחלוקת הכוחות והמפות והכל. בלילה, כדרכם של אותם אנשים, בלילה הם עברו לעשות משתה. אז חשברוש, אם הוא היה מלך חכם, מלך טיפש, תלוי ביום ובלילה. ומה שעושה כאן המגילה היא מציירת בצורה מזלזלת מאוד את מלכות פרס, והיא רוצה להראות אותה דווקא מזווית הראייה הלא סימפטית הזאת, איך זה נראה בצד של כל העוללות והמשתאות ושמן המור ותבוקי אנשים. כי זה גם היה נכון, גם זה קרה, גם זה היה. המלך הזה שהוא מחליט, שהוא חושב שהוא שולט כאן בכל העולם, הוא מתגלה כאן במערומה ואיך הוא נראה ככה מאחורי הקלעים. אפשר אולי לומר שבתוך ממלכה מסואבת שכזו, עם כל הפורצות והעוללות, במקום מסואב שכזה אסור להזכיר שם שמיים. לכן לא מופיע פה שם השם. ננסה להמשיך עכשיו לתאר את הסיפור. יצאו למלחמה, ובמלחמה הזאת הפרסים נחלו מפלה גדולה, ובעצם זאת תחילת התרסקותה, נפילתה של האימפריה הפרסית. המלך המוכה חוזר חזרה לארצו עם זנב בין הרגליים, והוא עכשיו בלחץ. מה הלחץ? כי אחרי כישלון שכזה, אז יש חשש גדול שאולי מישהו יוצא למרוד בו. ופתאום אנחנו מוצאים במגילה הזאת כל מיני חוקי פתיחה, הוראות פתיחה באש קפדניות וקשות ביותר. אשר יבוא אשר לא כדת, חד דינו, כן? זהו, ישר הורגים. אסתר, אשתו האהובה, כמה היא צריכה להתחנן ככה. היא לא נקראה לבוא אל המלך. זה אשתו, מה זה לא נקראה לבוא אל המלך? לא, מי שמגיע חד דתו לעמית. יש פחד גדול של אחשוורוש. ויש עוד מה להתנוסס לפחד הזה. חרך הצצה קטן אנחנו מקבלים בסיפור של בקטן ותרש. בקטן ותרש לא היו שני אנשים זוטרים. הם היו משומרי הסף, כלומר מהשבקניקים של המלך. משומרי הראש שלו. סריסי המלך משומרי הסף. והם רוצים לשלוח יד במלך אחשוורוש, זה נותן לנו ככה איזושהי תמונה. מה בעצם מה האווירה שמתנהלת? ואחשוורוש ניצא בלחץ ופחד, והוא מסתגר לו בתוך הארמון והארמון, ועדיף לא לצאת משם. אנחנו רואים כבר עכשיו לשלב שאחר הדברים האלה, ידע למלך אחשוורוש, את המן. הוא מבקש עכשיו מישהו, איש ביצוע, שיצא ויפעל ויעשה וישחרר אותו. ואין אדם מבחינתו של אחשוורוש מתאים יותר מאשר המן, שהוא יעשה ויפעל והוא צריך סמכויות. הוא נותן לו סמכויות. הוא שם אותו מעל כל השרים. וכל הפתעה המלך עכשיו בשער המלך, הוא משתרבין לאמן, כי כן ציווה לו המלך. והוא קיבל את היכולת, והאמן מנהל את כל העסק. זאת טעות נוראית של אחשוורוש, לתת את התפקיד הזה לאדם כמו המן. הוא עוד ילמד את זה בדרך הקשה. אבל בכל אופן זה מה שהוא עושה. ואז מגיע העימות הראשון. בכל הפתעה המלך קוראים, מרדכי לא יכה ולא ישתחווה. מה זה מרדכי לא יכה ולא ישתחווה? נו, שהמן יהרוג אותו, יש לו אישור. כולם צריכים להשתחוות לו, מי שלא משתחוור. כאן לב ליבו של הסיפור. לב ליבו של הסיפור. הוא מקבץ בתולות שנית, ומרדכי יושב בשער המלך. אני זוכר שהייתי ילד, היו, בטח שפעם גם היום, כל מיני מגילות אסתר וצוירות שכאלו, וזו אחת התמונות הראשונות שתמיד הייתה מרדכי יושב בשער המלך, אתה רואה מישהו כזה יושב ליד העמודים הגדולים, חסר לו רק כובע כזה עם פתק, צדקת הציל ממוות, ככה הוא נראה איזה משהו כזה.
זה לא המשמעות, זאת לא המשמעות של שער המלך. מה זה שער בתנ"ך? מודע בשערים בעלה, שבטו עם זקני הארץ. שער בתנ"ך פירושו משפט, בית המשפט. שופטים ושוטרים תיתן לך לכל שער. אני לא אסביר עכשיו, לא נוכיח דברים פשוטים, לא נסביר עכשיו מדוע זה כך, זה רעיון גדול. אז בכל אופן, מרדכי יושב בשער. אני מזכיר לו, חז"ל אומרים שמרדכי עוד היה מיושבי לשכת הגזית. הוא למד דיינות, לא בדיוק משפטים, הוא למד, היה בתחום. אם הוא יושב בשער המלך, כלומר שהוא יושב בבית המשפט העליון. בית המשפט העליון. איך מרדכי הגיע לתפקיד הזה? נו, אז כשיש קשרים, מי צריך פרוטקציה, נכון? מי הכניס אותו לשם? דניאל. לא. ויעש המלך משתה גדול לכל שרה בעבודה, בית משתה אסתר, והנחה למדינות עשה. ויתן מסעת כיד המלך, הוא יקבץ בתולות שנית, ומרדכי יושב בשער המלך. מה הקשר בשתי חלקי הפסוק? אם לא היינו יודעים, זאת היה נראה חלילה, הוא יקבץ בתולות שנית, והנה עכשיו עובדים השופטים, ביניהם מרדכי חלילה יושב, מה הקשר? מרדכי יושב שם, אלא, קבצו בתולות שנית, כבר מרדכי יושב בשער המלך, כי אסתר, היא סידרה לו את התפקיד הזה. ומרדכי עכשיו הוא שופט עליון, בית המשפט שם. ועומד המן, שהוא ראש השרים, והוא רואה שמרדכי לא משתחווה לו, והוא לא יודע האם הסמכות שלו היא גבוהה מסמכותו של נשיא בית המשפט, מי היום בתפקיד בכיר יותר, יודע, נגיד, שר הביטחון, או נשיא בית המשפט העליון, לא פשוט, תלוי את מי שואלים, והמן כאן פוחד מאוד, כי אם הוא יפנה למרדכי ויגיד לו למה אתה לא משתחווה וכולם שומעים ומרדכי יגיד לו יוציא לו אישור מהמלך. אוהו, אז פני המן, אתם מבינים, המן לא מוכן לקחת את הסיכון הזה. לכן המן הוא לא מסוגל לעשות שום דבר למרדכי, הוא לא יודע האם כן או לא. הוא גם פוחד לגשת אל המלך לבקש. כי אם המלך יגיד לו שלא, אז המלך יכול לראות בזה דווקא חוצפה ולמנות את מרדכי מעליו ואז הוא יצטרך להישחוות למרדכי. המן לא מסוגל לעשות שום דבר. ומה שהמן מבין שיש דבר אחד שאני יכול לעשות. בתוך שער חולי עמך ישראל. תראו, זה קשור לכל הסיפור ההיסטורי. אנחנו יודעים לצערנו הגדול מה זה אומר להשמיד עם. הוא בטכנולוגיה שהייתה כבר לפני 70 שנה. איזה סיפור מסובך זה. זה להכין, מחנות, רכבות. צריך שיתוף פעולה של מיליוני אנשים שישתפו פעולה עם הדבר הנורא הזה. לא יכול להיות שבאלה זה קפריזה של המן, בן אדם אחד שלא השתחוו לו, עכשיו יוציאו הוראה להרוג את כל היהודים, זה כן, אין שום בעיה. להשמיד מיליוני אנשים, צריך לזה כמה אחד, זה שיתוף פעולה גדול. וזה אכן מה שהיה כאן. האווירה של אנטישמיות נגד היהודים נמצאת פה כל הזמן. כל הזמן. וזה הפחד הגדול. אין אסתר מגדת, תמר, כי כן ציווה עליה מרדכי, שלא תגיד. היהודים, ככל הנראה, הואשמו בין היתר בחלק מכישלונה של אותה מלחמה. יש אווירה מאוד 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 לא טובה נגד היהודים. זה הדגש הגדול על הסיפור של התח. לתאר כמה קשה, מרדכי לא יכול להיפגש עם אסתר, ואסור שמישהו ידע שיש איזשהו קשר למרדכי לאסתר. כי אז הכל ייפול. ואף אחד לא יודע. ולכן המן הולך ומציע, והוא לוחץ למלך בנקודה הכי רגישה. יש לו עם אחד, מפוזר ומפורד, בכל מיני דבר מלכותיך. ודתי המלך אינם מוסיף, ולמלך אין שובל להניחה, מה אחשוורוש שומע? זה עם שכנראה מה אלה יכולים למרוד ולבגוד, הוא יודע בדיוק ולהגיד דלתורי על עם ישראל. זאת אומרת, שמע, אני רוצה לעשות להם ככה וככה, אומר לך שפרוש לאמן, עזוב אותי, קח את הטבעת, תסתדר לבד, הוא משבא מניתי אותך. עכשיו כל שנייה אתה אומר, תגיד, אני צריך אישור לזה, אני צריך מימון לזה. נותן לו את הטבעת, כך תסתדר. זו טעות נוראית, זו יותר גדולה מהטעות, לתת ככה לאחשוורוש, לאמן, את הטבעת, צ'קים חתומים וימלא אותם כרצונו. טוב, אבל זה מה שהוא עושה. אני מתאר לעצמי שאחשוורוש ברגע שהוא ראה את הזיק בעיניו של אמן, הוא כבר התחרט. אבל, טוב. מה יוצאת הגזירה? הגזירה כנגד היהודים, נריץ את זה קצת יותר מהר, אנחנו רק בהקדמה.
יוצא הצו, יוצא את הגזרה הנוראית הזאת. מרדכי ידע את כל אשר נעשה, ומרדכי מבין שיש רק מישהו אחד שיכול לבטל את העסק. יש רק מישהו אחד. המישהו האחד הזה שיכול לעמוד מול המן, זה רק אחשוורוש. אבל איך הוא יוכל להגיע לאחשוורוש? ומבין מרדכי שאסתר כנראה לא סתם התגלגלה לבית המלך, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. ומרדכי דואג לידע את אסתר. הוא לא אומר מה לעשות, הוא לא יודע בדיוק גם איך. הוא מצפה לתבונתה ולסייעתא דשמיא שתהיה, שאסתר תיכנס והיא תעמיד את אחשוורוש. אסתר פוחדת, איך אני יכולה להיכנס? כולם יודעים, האור פתיחה, אני לא ניגעתי לבוא לבוא 30 יום. ומרדכי אמר לו, את תברכי מאחריות. כי אם אחרי שתחרישי בעת הזאת, אנחנו מצבים לא יודעים מקום אחר, ואת עובדת, אביך תעובדו. ואסתר מתנערת ולוקחת באמת את ה... ולך כנוס את כל היהודים, וצומו עליי, שאת ימין, גם אני מנערותי אצלכם, וכן אבוא אל המלך אשר לא קדעת, כאשר עבדתי, אז מסירות נפש גדולה של אסתר. ואני רוצה רגע להעביר את, את הפוקוס אל אחשוורוש. מה מרגיש אחשוורוש? ביום השלישי בדיבור של מלכות אדמות בחצר בית המלך הפנימית, נוח בית המלך. עובר יושב על כיסא מלכותו בית המלכות, נוח בית הבית. היקרות אומרת, אסתר המלכה עומדת בחצר. מה הוא חושב עכשיו? אחשוורוש נדרך בלחץ לא נורמלי. איך היא נכנסה לכאן? איך היא עזה? היא יודעת את החוקים. איך היא נכנסה? שלא כדעת. זו ודאי מרידה. השאלה שמטרידה אותו עוד יותר, זה לא רק איך היא נכנסה, אלא איפה? איפה השומרים? איפה השבק? איפה כולם? הוא בלחץ לא נורמלי. מה קורה? אני התנדלת לי ככה כל היום, ככה על איזה ארסל, ככה עם מכסיים קצרות פלח אבטיח, וזה כשנתתי לאמן מתי לי מנהל את העסק, ובינתיים אני מאבד שליטה כאן, מה קורה? כן. הקדוש ברוך הוא זיכה את אסתר שהיא נשאה חן בעיניה, הושיט לה עדיין לה והוא כולו בלחץ. מה לך אסתר? ותאמר אסתר ועל המלך, טוב, יבוא המלך והמן היום אל המשתה. הסימון יורד למרות שעוד לא היה. אחשוורוש קולט, המן! איך לא שמתי לב? איך צריך לדעת? ראיתי שלאחרונה כשהוא משתחווה הוא כבר לא משפשף עם האף את הרצפה. הוא קצת קידה כזאת קלה, כן, אגב, שמעתי כבר שהפוסטרים והפלקטים בחוצות שלי קצת קטנים יותר, התמונות של המן כבר גדול, איך לא? ברור לו דבר אחד לאחשוורוש, שהמן ואסתר הם ביחד, אבל הוא כבר לא יודע מי איתו, מי עוד כן נאמן, מי לא נאמן, הוא נרדם על המשמרת. וברור לו שהיא מזמינה אותו יחד עם המן למשתה הזה, כי במשתה הזה הם עומדים לחסל אותו. זה מה שברור לו לגמרי. ואומר המלך, מהרו את המן לעשות דבר אסתר. למה למהר? לפני שהתארגנו שזה מהרים. מגיעים למשתה. איזה משתה. אחשוורוש צמוד עם הגב לקיר כל הזמן. נגרד לו בגב. שאף אחד לא יתקע לו משהו מאחורה. בטוח שמרעילים אותו. ואסתר אומר לו, אחשוורי, תשתה משהו? לא, תודה, אולי את תשתי? לא, אני ממש לא צמאה. היא לא נוגעת בכלום, למה היא לא נוגעת בכלום? בצום. היא בצום. כן. לא, אני בדיאטה. ברור לו שהיא לא נוגעת באוכל, כי היא מנסה לתת לו... אבל משהו לא, משהו משתגע. איך המן הזה? בולס ובולס ואוכל, איך הוא יודע מה כן ולא, הוא אוכל. ומה עושה אסתר? אסתר מבינה בדיוק מה היא צריכה לעשות. היא צריכה לדאוג לסכסוך שיהיה בין המן לאחשוורוש. ואיך היא עושה את זה? קנאת הוא במלך, קנאת הוא בשרי. אחשוורי, אתה מכיר את המן? איזה בחור רציני. אכפת לך שאני אסתובב איתו קצת? לא נורא, נכון? המן, תלווה אותי קצת? המן, האוזניים שלו להיות אדומות. זה לא סתם כך, אוזני המן. הוא מבין בדיוק את הרמזים של אסתר. הוא קורא את המפה המעולה. בטח, נו, את הטרח הזה שמתנדנד לו. אסתר צעירה וזה, רואה שהוא איש הביצוע הזה שעושה. והיא עוזרת לו מאוד מאוד לחשוב כך, ומסתובבת. אחר שבי אתה לא תשתה משהו? טוב, על זה הזמנת אותי דחוף, וזה התפרץ פנימה עם יכולת להיהרג
בשביל עוד משתה? ויאמר המלך לעשר משתה היד, מה שאלתך? תגידי לי כבר מה כן? עכשיו תוכי מוציאה לו את המיץ. ותאם אסתר ותאמר, שאלתי ובקשתי. כן, נו, נו, תגידי כבר. אם מצאתי חן בעיני המלך, לא, לא מצאת, דברי. ואם על המלך טוב, לתת את שאלתי. ולעשות בקשתי, הוא מזדקן בימים על משהו. יבוא המלך ואמר למשתה אשר אעשה להם, הוא מחר אעשה כדבר המלך, הוא לא מאמין. תשמע, היום ניצגת, אכפת לך שננסה מחר שוב? תבוא מחר, ננסה שוב. וואו, המן זורח מאושר. איזו שמחה. אני קורא סוף, המן שקטה פנוי מחר, נכון? לא יודעת מה קרה לבעלי. לא יודע, זה נודני, ככה שבראש, מה קורה? תחייך קצת. עכשיו, קנאת הוא במלך. למה אני חוזר הביתה? מה זה מבסוט, זה שמח, ופתאום מה? נתקל במרדכי, עוד פעם, הוא לא קורא, הוא לא יכול לסבול את הדבר הזה. הוא בא ומספר לזרע שאשתו, מה הוא אומר לה? הוא אומר לה, כל זה לא שווה לי. גם מחר אני קראו לה אמא, אומר לו, זרע, תחזור למה שאמרת? מה אמרת? וגם למחר אני קראו לה אל המלך? אתה שומע מה שאתה אומר? אתה חושב שזה אסתר מזמינה? מי זה שמזמין? זה הכל רק באישור של אחשוורוש. היא הוא הזמין אותך. את מי לא הזמינו? מרדכי. את מרדכי. אתה מבין שאתה מבחת המלך בעדיפות עליו? חוץ למלך תגיד לו תעשה עץ. וואו, זה החוכמה של זרש. לא איזה עצה טכנית של עץ כמו ששאלנו. המן שמח, רץ לעשות את העץ, ועוד חזל אומרים שהוא רצה להיות בטוח, אז באותו הלילה הוא כבר ניסה, שם את החבל, חיבר, תלה את עצמו והתנדנד ככה לראות שזה עובד טוב, יצא בת כל העולונה, אליך, יאה לך, מוכן לך עץ וששת תראה בראשית, באמת, אחלה עץ. במקביל, מה עם אחשוורוש? הוא הולך הביתה בהיסטריה, ומה יהיה מחר, ומה הפלא שבלילה ההוא, זה השלט המלך, ברור, יכול להירדם ככה. אז הוא מבקש לפתוח את ספר הזיכרונות. מה זה ספר הזיכרונות? זה לא על עדן החלון ישבתי וזיכרון לאחש וכתבתי, אז נפל העיקרון, זה סוף הזיכרון, לא, לא משהו כזה. מה זה זיכרונות בתנ"ך? אני אגיד זה בקיצור, זיכרון זה משפט. אנחנו בראש השנה אומרים על זיכרונות, זיכרונות, הכוונה שעולה זיכרוננו לפניו. וגם את נוח באהבה זכרת, מה זה זכרת? זה הוא פתאום שם לב שכל המים זורמים, וואו, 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 איך קראו לו, נו, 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 נח מנוח, איך קראו לו, נוח, הוא אותך, הזכרו מהר, נזכר, לא, אלא, הלואה, זיכרונו לפניו, ודנו פה לחיים. והוא מבטא, הוא פותח את ספר המשפטים והזיכרונות, ואיזה מדור הוא פותח? מדור ההתנגשויות במלך. ואז הוא נופל על הסיפור של ניתן בטרש. וואו, אור מקצה המנהרה פתאום, מישהו אחד שאפשר לסמוך עליו, מרדכי, הוא זה שכבר עמד במבחן והוא בלי שום, הוא עזר לי, בלי כלום, מה יקר נעשה עמו? לא נעשה עמו מאומה, איי איי איי, מלך קמצן, איזה טעות, איך לא עשיתי לו שום דבר, צעדים בחצר בעל, המלך הוא לא נדרך, דורך את האורזים מתחת הסביבה, וזה לחץ, מי? המן בא, המן פה לא יכול להתאפק עד הבוקר, אחרי שהוא התנדנד וככה, רץ אליו, ולהגיד למלך לקלוט את המן על העץ, את מרדכי על העץ אשר הכין לו. והמן בא לחצר לקלוט, ואמר המלך אליו, הנה המן עומד בחצר, המלך אמר, המלך יבוא. אומר, וידוי מהר, ברור לו שזה אסור. אבל לא, המן נכנס, ולא נכנסים איזה שומרים, שוטרים, הוא לא יודע, איזה שלב כבר אנחנו נמצאים, אין לו מושג. הוא נגרצה, והוא אומר, מה לא תביא שאומר לחפש את יתרו? והוא אומר, הבן בליבו, שלמי יחפוץ צבא לעשות יקר יותר ממני? מה השאלה? ודאי שאחשוורוש, אין אדם שהוא אוהב ומוקיר ומעריך יותר מאשר המן. אתה רואה מה הוא אומר? והוא אומר, מי ששאיר לך מלך חפש את יתרו, יבוא, יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך. אחשוורוש לא מאמין לנגיד שלו. הוא אומר לך מפורש. את הבגדים שלך. וסוס אשר אחר על הבן. אשר יתמקד המלכות בראשו. הוא לא מאמין. הוא לא פוחד. הוא אומר לך מפורש. לטון הלוש והסוף. ככה יצא לאיש. טוב, אני לא מבין. נגמרה הצגה כנראה. עכשיו אמן נגמר טוב. אדוני המלך, יש עמוד שמוכן. אתה עומד להתעלות. אבל זה לא פוחד. זה לא טוב לשמוע. אז הוא אומר לו, למה?
שם תעשו את הלבוש, השכל המורכה יודע שלא שם שער, אל תפל דבר מכל אשר אמר. המה מתגלגל מצחוק, מה זה בדיחה טובה? זה לא היה מצחוק לבד. זה סופה שצופה שזה מרגיש שלא תהיה צורך, זה לא תהיה צורך בכלל. אני לא אוהב אותה, אני מתכוון, אל תפל דבר מכל אשר. הוא לא מבין, מה, המלך לא יפיד עליהם, לוקחים אותו ו... אם למשתה הראשון, הוא הגיע בשמחה, הרי למשתה השני, אדם מדברים בו בסריסי המלך הגיעו והבהילו להביא את אמר אל המשתה אשר עשתה אצלו. כבר לוקחים אותו בכוח במהירות, הוא עדיין מטפטף ממה שככה, מה שהבת שלו, אותה שלפה עליו, שכאלה, המדרשים הידועים. המשתה הראשון עוד היה משתה פשוט לעומת המשתה השני. מה קורה במשתה השני? שני החבר'ה האלה, בראש והמן, כמו שני פגיונים, כמו שני, כל אחד מסתכל בפקעת וחשב על השני, והסדר מתרגל את זה מהם ככה, ואף לא יודע מה, מי כמו מה הולך. טוב, השבוע שבוע להסתר, אולי תגיד סוף סוף מה את רוצה, ונתגלגל את זה קצת יותר בלבירות, ונאמר, זהו, מה אומרת להסתר? המן הרב. המן הרב. השבוע שבוע להסתר זה, מה שאני לא רוצה, זה לא יכול להיות. אז מה קרה כל הפוציבות שלו, אם אתה איתו, כל האחר, את לא איתו, את כן איתו, את איתו, את איתו, את איתו, את איתו, את איתו, הוא צריך להירגע, והמלך קם בחרדו משתהיה, נגיד את הביתן, צריך סיגריה בחוץ, להירגע. המן, עוד יותר לבוא. איזה לא. אבל הבנו את השני. מה, מה, מה? הסתרפוס. מה? תגידי, אתה הכל בסדר, והמן נופל על המיטה. אחשוורוש מגיע חזרה פנימה. וזה פה אתם דנה מבחלה שלו. רגע, מישהו מוכן להסביר מה קורה? קודם היא הייתה איתו. לפני דקה היא אמרה להרוג את האיש הזה, המן הרע הזה. אני רגע יוצא, אוי, לא, מה קורה פה? לא, אין לו מושג. אין לו מושג. הם צוחקים עליי עכשיו. עוד יצאו כולם ויקלו אותי, אין לו מושג מה קורה. הוא במבוכה נוראית. כמעט הייתי מרחם עליי. אני רוצה להגיד לכם מה היה קורה לעני דעתי כמלא היה מגיע חרבונה. אתם יודעים מי הראשון שהיה מתעשת? אתה רואה בנפש. מי? המן. אין סביב. המן היה קם, אומר לך שבראש, אדוני המלך, בוא נצא רגע החוצה, נכון להיית את הסיכה בגבולה. אני אקח אותו לביתן, חוצה, אנחנו נשמע, הידיעה הזאת, סובה לנו את הראש. אבל לא בסדר, אתה ניקח לך, גם לך, אני אגיד לזה, תראה איך זה, בוא נסגור את זה בינינו, נגלה אותה 1-2, תנסה את תפשתי, שם עוד חלקה פנויה, נסגור את העניין. יש סיכוי סביר מאוד שהמשברוש היה נוח לו, וזה מה שהוא היה עושה. ברגע הזה, ברגע הכי קריטי של כל סיפור המגילה, מגיע חרבונה. עוד חזר אליהו הנביא, שהתחפש, לא חשוב, אני רוצה להגיד את הנקודה הזאת, ככה שליח על השמחה העליונה. אומר חרבונה לאחשוורוש, יש תשובה, שאל מה, אחשוורוש לא יודע איך לקלוט? לא, זה בכלל לא שם. מה אומר חרבונה? אומר אחשוורוש, הרי יש לך נקודה אחת שדרכה אתה יודע לעשות סדר במצפן שלך. תשמע כבר אותי. רבו רבו נסע לסיתה, גם הנה העץ אשר עשה המן, למרדכי אשר דיבר טוב על המלך עומד בבית המן, גבוה 50. הבנת אדוני המלך איפה זה מסתובב? אחשוורוש מבין הכל. המן רוצה לקלוט את מרדכי, האיש היחידי שדיבר טוב על המלך. אז בלי להבין את כל הסיפור, כל המלך תלו עליו. את המן כל כל תלו. ולכן הוא כאן נכנס, בדיוק רגע נכון, טוב עונה. הסיפור לא נגמר, ראינו. אנטישמיות כאן עוד גואה ועוד מלחמת ישועות פורקן ארוכה צריכה להתנהל כאן. אף שאלינו כבר יהודים מאוד בהם. זה הסיפור הרוב. אבל הסיפור הזה כסיפור בתוך הסיפור נותן לנו פה תפיסה חשובה וגדולה מאוד. יש כאן את הסיפור המאוד מאוד בולט במגילה שזה נהפוך. ונהפוך זה לא רק השאלה שקורה בגילים, אלא הכל מתנגד.
כן, ומרדכי יצא לפני המלך, ולבוש מלכות, זה כנגד, ויקר מרדכי על גדה, ויבא השג בהם. ועיר שושן, נבוכה, אחר כך, ועיר שושן, צלחת. ויקראו סופרי המלך, ואחד אמר, כל של ציבה, המן, ואחר כך יקראו כל של ציבה, מרדכי, כן. כתב בנשים אלו שלם לבוז, ולהם, ובביזה, לא שרקו את ידיו. אז זה מופיע ממש, חפץ ככה ב... ההקשרים הללו, זה הולך וגדל, הסוגריים הללו של הסדר בן נהפוך הוא. בסוף המגילה, אנחנו מוצאים את הדבר המוזר הזה, שבא הרבה שאני שואל את רבי יוחנן ביבמות, את הדבר הזה, ושונים ודנים בזה. מה קורה כאן? מה זה אחר הזה? שיש י"ד ותדבר, ולא כולם חוגגים באותו הזמן. מה אם לא תתגודדו, משפט אחד דנים בדבר הזה. לא מצאנו לזה בדבר כזה. אבל שני המשתאות בסוף שעושים היהודים, זה כנגד פתיחת המעגל הראשון. שני המשתאות הראשונים שעושה אחשוורוש, בתחילת המגילה עושה אחשוורוש משתה אחד גדול לכל הרחוקים, ואחר כך משתה שני, לאנשי שושן. יעבור התיקון הגדול. היהודים שנהנו מסעודתו של אותו רשע. הכל היה קשר שם, בהשגחה. ואיזה השגחה שם? כרצון איש ואיש. וכפלו מסעודתו. ונהנו ככה מחסותו של אותו מלך. תבוא אחר כך הישועה הגדולה, והיהודים יחגגו שוב בשתי משתאות. לרחוקים ולקרובים. אבל הקרובים לא מימי אחשוורוש, אלא מימי יהושע בן נון, לחלוף תורו לארץ ישראל, כשאומר יהושע. ובתוך הדבר הזה יוצא גם העניין הזה. חז"ל אומרים, ממוכן זה המן. אבל ממוכן זה המן. מה אמרנו ממוכן זה המן? דורשים חז"ל, הפסוק על רשע יכין וצדיק ילבש. המן זה ממוכן, הוא מכין. צריך פה להכין הרבה דברים. אתם יודעים מה זה להגיע להיות ראש השרים, בעניינים תפקיד כזה, צריך להיות בהכרה לצייח בסניף המקומי, ואחר כך בבא באזור, ואחר כך... על כמה אנשים אתה צריך לדרוך, ולכמה אתה צריך להתחנף, וכמה... זה מרדכי עצמו אנשים כזה. אבל בינתיים המן מסיים ופועל ודורג וזה, ומבצע תפקיד שכזה, ואחר כך בסך הכל צריך רק להכין. אתה צריך לסתר, המן, את מרדכי לבית המן. הוא מכין לעצמו וזהו. חז"ל אומרים שהייתה לו בת והוא רצה שהיא תנסה לאחשוורוש ולכן הוא הציע להרוג את השם אבל בסוף מי נתברר מהם? התירו לבת דווקא מרדכי מה שהוא הכין לבת שלו זה עובר לה למרדכי הוא חשב שהסוס והלבוש והכתר יהיו אצלו? לא, חשב, הכל עובר למרדכי טבעת המלך, הוא חשב שהטבעת יהיה אצלו לא, בסוף הטבעת לא למרדכי. כל מה ש... הוא היה בטוח שאסתר המלכה, המלכה איתו. זה מה שברור לגמרי. ברור שהיא יצא ליצא מרדכי. כל מה שהיא הכין, הכל הפוך. הכל הפוך. אפילו בית המן, לא יודע איזה בית היה לו. הוא לא גר באיזה מעל ורוצה. תתאר לעצמך היה נראה בית המן. היה נראה לא רע. לא יש דתים ככה, זה היה גם בית בית. אתה יודע אם זה בכלל סיפור זה? זה לבנות את הבית, זה לוקח זמן, זה יוציא כל הסחרים שלו, כל מחשב לצא ולהחליף את השס, ולהחליף את השס ולא. הוא מעלים אותו לעץ 50 אמה. זה בכלל סיפור, עד שאתה מעלה אותו, הוא מתאים מספיק לראות את המשאיות, לבנות, מעבירות, מחליפות, שמים לנפוזה. הכל מה שהוא הכין לעצמו, הכל עוד. מסכן. דבר אחד הוא הכין למרדכי. וזה את העץ, הסתף כזה הוא קיבל לעצמו. זה בנהפוך. בתור כל הסיפור ההיסטורי הגדול הזה, הנקמה הזאת באויבי ישראל, הקדוש ברוך הוא מגלגל גם באסתר נורא שכזה, איך מתגלגל את ההיסטוריה היהודית. זה מה שקורה בסיפור הפנימי הזה. ואחרי הכל, אין ספק, שאנחנו מרגישים תחושה שהשמחה לא מלאה, כפי שחז"ל אומרים, לא אומרים הלל, בין היתר, אכלתי עבדי אחשוורוש. כל האינטריגות וכל הסיפורים הללו שנעשו, נעשו כיוון שזה בחוץ לארץ. כיוון ש...
צריך לעשות את זה בתוך המסגרת של ארמון המלכות הפרסי. הישועה הגדולה, ההבנה הגדולה שבסופו של דבר נצא מתוך ההסתר הזה, מתוך החשיכה הזאת, ונזכה באמת ככה לישועות שבאו בתוך עצמאות ישראל, זה יהיה הלקח הגדול ביותר לפורים. וכפי שהקדוש ברוך הוא עושה נפלאות, והאם הם, כך בעזרת השם, יעשה לנו גם בזמן הזה, פורים שמח.